נשנתי. זה למעשה הלחן של שקירה, ביצוע של ליאורה מרמל. בגלל שקוראים לריקוד שנתי, אנחנו בכניסה פנימה צריכים להיזרק לגמרי, זה אומר להשתולל עם הידיים. עכשיו תראו את זה. אחד, שתיים. שמיים בתפילה לאלוהיך, אולי תבוא משם הגאולה. הראינו זאת תמיד בתוך עמך, הרוח הטובה והענווה, וכולנו בשנתי, כולנו בשנתי, כולנו בשנתי. להשתולל עם הידיים. עכשיו תראו את זה. אחד,